בוקר טוב. אמש קיימתי דיון ביטחוני בהשתתפות שר הביטחון, ראשי הסיעות, בכירי מערכת הביטחון וצוות המשא ומתן. בסיום הדיון החלטנו על הצעדים הבאים. ישראל מאמצת את המתווה של שליחו של הנשיא טראמפ, סטיב ויטקוף, להפסקת אש זמנית לתקופת הרמדאן והפסח. אנחנו מתואמים באופן מלא עם הנשיא טראמפ ואנשיו. לפי המידע שיש בישראל, חמאס מחזיק היום 59 חטופים, עד 24 חיים ולפחות 35 חללים. אנחנו לא מוותרים על אף אחד מהם, ואנחנו נחושים להחזיר את כולם הביתה. לפי הצעת ויטקוף, ביום הראשון של המתווה שלו, ישוחררו בפעימה אחת מחצית מהחטופים. בסופו של המתווה, אם תושג הסכמה, ישוחררו יתר החטופים, גם הם בפעימה אחת. ויטקוף הציע את המתווה להארכת הפסקת האש, לאחר שהוא התרשם שאין בשלב זה אפשרות לגשר בין שתי העמדות של ישראל ושל החמאס לגבי שלב ב', ושדרוש זמן נוסף לשיחות כדי להשיג הסכמה אפשרית. הוא אף הגדיר את הצעתו כפרוזדור למשא ומתן על שלב ב'. ישראל מוכנה לכך. ואני רוצה להעביר, בניגוד לטענות שאני שומע מהפרשנים באולפנים, ישראל איננה נמצאת בהפרה, בעוד שהחמאס הפר פעם אחר פעם את ההסכם של שלב א'. על פי ההסכם המקורי, ישראל יכולה לחזור ללחימה לאחר היום ה-42, אם היא מתרשמת שהמשא ומתן לא אפקטיבי. הסעיף הזה נתמך במכתב צד של הממשל האמריקני הקודם, וקיבל גם את הגיבוי והתמיכה של ממשל טראמפ. אבל על אף זאת, הסכמנו למתווה ויטקוף, כי אנחנו מחויבים להשיב את חטופינו. בעוד שישראל הסכימה למתווה הזה, החמאס עד כה דבק בסירובו, הוא לא מסכים למתווה. אם חמאס ישנה את עמדתו, ישראל תיכנס מיד למשא ומתן ליישום המתווה. ואני רוצה להעביר דבר נוסף. לא יהיו ארוחות חינם. אם החמאס חושב שניתן יהיה להמשיך את הפסקת האש, או ליהנות מתנאי שלב א', מבלי שנקבל חטופים, הוא טועה בגדול. אני מבקש להעביר לכם, אזרחי ישראל, סיימנו את שלב א' בהצלחה גדולה מאוד. אנחנו שחררנו 30 חטופים חיים, והחזרנו הביתה 8 חללים לקבר ישראל. מעטים האמינו שנצליח בכך, אבל פעלנו בנחישות ובתקיפות, והצלחנו. עם סיום שלב א', ולאור סירובו של החמאס למתווה ויטקוף, החלטנו בדיון אמש שהחל מהבוקר נמנע כל כניסה של סחורות והספקה לעזה. וצריך להדגיש כאן, החמאס משתלט בימים אלה על כל ההספקה והסחורות שנשלחות לרצועת עזה. הוא מתעלל באוכלוסייה העזתית שמנסה לקבל את הסיוע. הוא יורה בהם, והוא הופך את הסיוע ההומניטרי לתקציב טרור שמופנה נגדנו. לכך לא נסכים בשום אופן. אם החמאס ימשיך להתבצר בעמדתו ולא ישחרר את חטופינו, יהיו לכך השלכות נוספות, ואני לא אפרט אותן כאן. עד היום החזרנו 196 חטופים, ואני מזכיר לכם שבתחילת המלחמה היו כאלה שהטילו ספק ביכולת שלנו להחזיר אפילו חטוף אחד. ושוב, אנו דורשים את שחרור כל חטופינו, החיים והחללים כאחד. אנחנו מחויבים לכך, אני מחויב לכך, ובעזרת השם לא נעצור ולא נשקוט עד שנשיג זאת. תודה רבה.